עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. הרי הקדוש ברוך הוא. רגע, מה אתם אומרים על איזה... שחר. לא, לא מתאים, יש לך חביונים. יש, מה, אבל ים, תכלס היא צודקת, מה, השנה שלנו, בוא נעוף עליה, יאללה. זה השנה שלנו, חבר'ה. יאללה, בוא נעוף עליה. יאללה, יאללה חבר'ה, פוסטמק, חייבים להתארגן.